אני אציג דבר שאני אציג פרויקט משותף של שנקר, זה בצבע גבוה להרדסה וייצוב, איגוד האינטרנט הישראלי, שקראו לו, קוראים לו גיור סרטוני אקדמיה כאן לעברית, ועוד. והעוד הוא די חשוב במקרה הזה. המטרה היא, שנקר היה מוסד שייסב את מודל לעברית. ואנחנו נדעים למסקנה שצריכים להיות כבר מעבר למודל. אוקיי, מודל, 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 אנחנו מדברים על הדבר הזה כבר 4-5 שנים, הגיע הזמן לבוא הלאה. ולכן אנחנו חשבנו לעבור להרחבת היכולות של פרדיגמות הרעה שונות מאשר המודל של Learning Management System. כאשר אנחנו רוצים להגדיל את ההיצעים של אביזרי ותכני לימוד מקוון, וגם לקטלג אותם כמובן במאור ואולי בעוד מקום אחד שנדבר עליו עכשיו, אנחנו הולכים להתרכז בתמיכה בקוד ומידע חופשיים, ואנחנו הולכים לדבר בזה ועוד על מערכת ממוחשבת של תמיכה בפיתוחים והצעות. עכשיו אני הולך להשתמש בשני שקפים שגזרתי אותם, אריאל פרנק שיושב בשורה האחרונה, לכן זה קרדיט הוא שלו, ואני מקווה שאני בסדר מבחינת החוקים. מה? כן. בלימוד מקוון יש שני ממדים עיקריים, ותשימו לב שלא כתוב בממד המקום. ממד הזמן, האם הראייה היא סינכרונית, האם מתבצע בזמן אמת. ברגע שאני מדבר, אתם חייבים להיות במקום כלשהו, על מכשיר כלשהו לשמוע אותי. ויש אסינכרוני, לימוד מתבצע בכל עת. אבא לפנות בוקר, על שפת הים, על לפטופ. אוקיי? כשאף אחד לא מדבר אליך וכל אחרים משנים. מה בחושך? לא, בלפטופ מואב. זרימת מידע, אומרים מהמבינים הסימטרי, שבו זרימת המידע מהמורה לתלמיד, כלומר תלמיד למורה, היא פחות או יותר בכמות שלוש. כנגד אסימטרי שהזרימה היא כמו שכרגע, מבין עיניכם עם כמה תגובות ביניים, פה ושם, הערות וכדומה. המצב של מקום ביניים הוא לא אמיתי, מפני שברוב המקרים האלה, אם אתה משתמש במכשיר שהוא יותר גדול מטלפון חכם. אתה חייב לא ליד המכשיר הזה, על השולחן או בשפת הים עם לפטופ על הברכיים, וזה לא דבר שצריך לראות כל יום. אני חושב שזה בעתיד, אנחנו נדבר גם על לימוד בעזרת טלפונים חכמים ואייפדים קטנטנים, וכל הסיפור משתנה גם מבחינת המקום, שלמעשה המכשיר הולך איתך מהבוקר עד הערב, וזה יהיה סיפור אחר לגמרי של צורת לימידה. אני אתחיל דווקא מהקבוצה הזאת. רבים מאיתנו משתמשים בלימוד אסינכרוני וסימטרי, תוכני ההרצאה מועלים מראש לאיזשהו אתר, הסטודנטים יש גישה זהה למורה, לתגובות, למשל קבוצת דיון, כל אחד יכול לדבר שם, יש עושר עצום של אפשרויות וכדומה, והדוגמה הכי טובה שאני מכיר כרגע זה Learning Management System בקוד מודול. את מודול ציירתי פה בצבע ירוק, ובצבע ירוק זה עבר. אנחנו לא ממשיכים לתמוך עכשיו במודל 2.0, אבל אנחנו רוצים לחפש דברים אחרים. דבר הבא שהתחלנו להסתכל עליו בשנקר היה הדבר הזה. זה סינכרוני סימטרי, למעשה זה קשר דו-כיווני מלא, קהילה פרונטלית, ואני מדברים אליי, זה נושא בוועידת חוזי. ואנחנו חוקרים עכשיו תוכנית שקוראים לה BBB, Big Blue Button, שזה תוכנה שקוד חופשי. שהיא למעשה מחקה את מי שמכיר אילומינט ודברים מהסוג הזה, וכנראה שנצרף אותה, יש כמה צרות בעברית, לעברית זה כבר עובד, העברית עושה לנו כמה צרות. אנחנו נחכה למדורה הבאה שלה, עכשיו היא 7.1, רק ל-8.0, ואז נכניס אותה פנימה לתוך מודל אפילו. העתיד הקרוב מאוד, ולמעשה הוא התחיל אתמול, העתיד הקרוב מאוד, הוא אסינכרוני אסימטרי, שרוב המידע מועבר מהמרצה לתלמיד. זה ספר, זה סרט, זה דיסק, וזה השיעורים של כאן אקדמי, שתכף נגיד עליהם מילה. מדוע זה התחיל אתמול? ושאתמול לקחתי את אקדח המזניקים והתת לכלה, ויריתי באוויר, ואנחנו מתחילים לרוץ לפרויקט הזה. עכשיו השאלה היא מה אנחנו הולכים לעשות. כולם מכירים את כאן אקדמי או לא? מי לא מכיר? המילה אחת, זה מראה את העושר. כאן אקדמי, בחור אמריקאי מוצא הודי, עם שני מאסטרים מ-MIT, אחד מהרווארד,
החליט יום אחד שהוא עוזר לבני משפחתו, וכותב להם שיעורים קטנים כיצד לעשות תרגילים מתמטיקה. יש לו נכון לעכשיו 2,400 שיעורים. הכל הוא עשה לבד, הפסיק את העבודה, התחיל לעבוד, עשה הכל לבד, היום הוא כבר חי על מענקים של ביל גייטס וגוגל, אבל זה ברור, זה בסדר, והוא זכה לתהילה רבה מאוד, ואני חושב שהוא עושה דבר יוצא מהכלל יפה. אז פה זה עושר האינסופי של השיעורים שלו. אוקיי, שאנחנו הולכים לתרגם חלק מהם לעברית, אני תכף אגיד כמה אנחנו מתרגמים לעברית. דוגמה לשיעור ש... תמיד זה עושה את החוכמה הזאת. טוב, פנק, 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 פנק. אוקיי. אין פה רמקול, אני חושש, נכון? יש. כן, תפיד אותו. עד שגרו, זה סרט של 10 דקות, אבל הוא יימשך, אני אומר לכם, מתוכו 40 שניות. המודל הוא מאוד פשוט, זה מעין לוח שחור שעליו כותבים בגיר צבעוני והאיש מדבר תוך כדי כתיבה. יש לו חן עצום בדיבור, הוא ממש לא עושה את זה. פתחת את זה פעמיים? פתחת את זה פעמיים. מה? דווקא יפה. זה גם לא נכון. טוב. זה קורה, זה תופעה ידועה. אוקיי, אז זה הכל, כתב יד מכוער, לוח שחור, אבל הגדולה פה זה הכמות. 189 שיעורים בקלקולוס, 200 שיעורים בלינייר אלגברה, מכסה את כל התחום מעל ועטף, מכיתה א', שיעור ראשון זה כמה זה אחד ועוד אחד, עד משוואות דיפרנציאליות של לפחות שנה שנייה אוניברסיטה. ועוד ידון נטויה וכן הלאה וכן הלאה. זה תורגם לידי לעברית, הקריינות היא שלי, ואני נורא מצטער, אבל הייתי מנוזל בצורה נוראית באותה תקופה. הייתי עם... אבל מאז פה אתה לא מנוזל. לא, אבל אני המשותפת הקטנה ביותר. אני רוצה להראות מספר דוגמאות בנושא, ולאחריהן יהיה ביכולתכם לבצע תרגילים נוספים. מה שחסר פה, מה? אבל אני לא יודע למה. פה אם צריך לחפש את המחפלה עוד בעברית. אני לא יודע למה אני חושב שזה לא מראה אותי. בסדר? לא, צריך להפעיל אותם עם ה-CC. לא, אין פה CC. אחד ימי, אחד ימי. ראשונה מכונה בדרך כוחנית, והיא טובה, משום שהיא מציגה דרך... זה מחשב זאת אומרת שלנו. הוא מנוזל פשוט. מנוזל, לא. זה היוטיוב. זה. למעלה, למעלה, למעלה. אין סיסי. אנחנו הולכים לדבב את הסרטים, אנחנו מוצאים את האודיו האנגלי, מכניסים את האודיו העברי וזורקים את זה לצ'אנל ביוטיוב שקיבלתי כרגע מגוגל ישראל, שיש לו, הוא לא מוגבל ב-15 דקות שתמיד מגבילים אותי, אני יכול להחזיק איזה סרטים שאני רוצה ואני זקוק שחלק מהסרטים שלו הם 18 ו-20 דקות. זה נעשה באמצעות קראוטסורסינג? סליחה? זה נעשה באמצעות קראוטסורסינג? כאילו, אתם מציעים את זה לקהל הרחב, תעזרו לנו, או ש... חכי, רגע. הוא הקהל הרחב, מימנו. מה? מימנו זה חלק מהקהל. הרחב. הרחב, טוב. איגוד האינטרנט הישראלי הכריז על קול קורא לשיפור הגישה של כל הסביבה
קוד חופשי, ותוכן חופשי במקרה הזה. שמכר במוצאותי הציע את ההצעה הזאת, אנחנו אחד מישיבת הזוכים. ואנחנו התחלנו לעבוד על זה, ונוכל להגיד שאני בפאניקה בהתחלה. אני פשוט לא יודעת למי אני עושה את זה. היום אני בפאניקה הפוכה, איך אני דוחה בנימוס אנשים. מפני שבינתיים הצטרפו אליי, אחרי שראיינו אותי 10 דקות בטלפון לדמרקר אונליין, הצטרפו אליי קבוצה מאוד נחמדה של שני צעירים, שמאחריהם סוחבים איתם בערך עוד 15 אנשים נוספים שרוצים לעבוד בזה. מכון דוידסון של יד מכון ויצמן נפגש איתי, והם גם כן הולכים לעשות את המתמטיקה יותר גבוהה, בעוד שהקבוצה הזאת עושה את המתמטיקה לכיתות היותר נמוכות. אתמול קיבלתי מכתב מגברת אחת מברלין, שהיא סטודנטית לדוקטורט בכימיה פיזיקלית, בשביל אם יוכל להצטרף לזה, וכיוון שאנחנו חשבנו לעשות רק מתמטיקה, אמרתי, תראי, אם אין לך סבלנות וזמן, קחי שיעור אחד, שלחת את כל חוק, מניתי חוברת הוראות שלמה, איך צריך לעשות את זה, שלחת חוברת הוראות, תנסי ניסיון, אם אתה מצא חן בעינייך, למה לא, בואי נעשה את זה הלאה. כלומר, אני מקבל כרגע עוד ועוד אנשים, ולכן הדבר הזה הולך ומתפרסם. הגברת ההיא היא מתרגמת מקצועית לסיינטיפיק אמריקן ישראל, והבוס שלה, הוא שלח לה את ההודעה שהוא ראה את זה באיזשהו אתר. כן, התשובה היא כן. אני מוכן לקבל אנשים, רק אני כמובן צריך לבדוק האם הם טובים. אני צריך טרמינולוגיה נכונה, אני צריך שתמשו במונחים הנכונים, אני חושב שמורים מתמטיקה, יתרגם מתמטיקה. העובדים של מכון דוידסון זה סטודנטים תואר שני ושלישי במתמטיקה במכון ויצמן. אבל איפה ההתאמה, למשל לילדים בגיל היסודי? שאין שום קשר בין צורת ההוראה לבין צורת הלמידה שצריך ללמד אותנו. אני מוכרח להודות שאני לא מבין את השאלה שלך. מה שאני אומרת, שאין שום התאמה, יש איזושהי בקרת איכות שאתה מדבר עליה עכשיו, ואיכויות של אנשים שעוסקים בזה. לא, יכולות להיות פשוטות. במובן הפדגוגי, ואם אנחנו מדברים על ילדים ביסודי, ויש כאן לא מעט חומרים שמתאימים לילדים ביסודי, אין שום קשר בין דרך ההוראה שמוקנית כאן, לבין דרך למידה שאנחנו, שמשרד החינוך, תפיסה שבדרך יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. יש לאדון כאן, יש לו גם מתנגדים. הוא ידע הרצאה מאוד מפורסמת בטד, שזה איגוד של הרצאות, ואדון, ממש לא? ביל גייטס. לא, ביל גייטס. ביל גייטס. בעל אתר אלפא. וולפרם. וולפרם. אחי של אדון וולפרם, שהוא מתמטיקאי גם בזכות עצמו, פחות טוב מאחי, נתן הרצאה נגדית שכל הגישה פסולה. וככה לא מלמדים. זה פסיבי לחלוטין. נכון, זה פסיבי. זה גיר ולוח, זה לא יותר מזה. והדבר הנכון הוא די עשייה. התשובה היא, אני כרגע עושה פרויקט, שקוראים לא תרגום כאן לעברית, טוב או לא טוב, זאת המתודולוגיה שלו, מי שלא רוצה להשתמש בה. האם אני רוצה לעשות בעתיד פרויקט שיעסוק בלימוד אקטיבי? התשובה היא כן. אבל זה הרבה יותר מסובך, לאין שיעור הרבה יותר יקר, דורש עוד כל מיני אנימציות, דורש הרבה יותר תכונות, ואני לא הולך לעשות את זה. עכשיו, כשאתה מדבר על הדבר שבארץ יש לפחות 4-5 קבוצות שעושות דבר דומה. חלקם בשכר, חלקם בשכר שכרגע אצלם זה חינם, חלקם בחברה של אינטרלט שעשתה לאיכשהו פשטה את הרגל, וגילינו חברה קטנה בשם אני 10. זה לא חברה קטנה, זה אחת. לא, זה שני אנשים. שניים זה חברה. אבל קבוצה, בסדר? קבוצה בשם אני 10, שעושה דבר מאוד דומה, היא עושה בדיוק על הכאן. אתם יכולים לראות, אני כיתה א', סתם אחד, בלי משקפיים לא נכון אפילו, אתם תראו שזה בערך אותו רעיון. מה, סליחה? לא, אני אומרת שיש איזושהי בעיה שגם אנחנו מראים את זה בכנסים וגם מעבירים איזשהו מסר, שהמסר הזה צריך לעבור איזושהי ביקורת. לא, מפורש לא. אני בטוח שיש 600 שיטות שונות ללמד דבר. ואם את לא אוהבת אותו, אל תקחי אותו. אבל אני לא כופה את זה עליי. יש ספרים מחורבני בשוק, סליחה על המילה שלך, גם תאמין. בתור שואלים ותיקים, אני מאוד חושש שזה יתחיל לרדת איזשהו אופנה, וכל מערכת החינוך תעבור לדבר הזה, ויש פה היבטים מאוד לא פדגוגיים, מאוד לא טובים ולא יעילים, וצריך מאוד להיזהר מזה, זה הכל. I want to differ. לא, אבל היוזמה היא על הכיפאק, צריך. I want to differ, אני חושב שזה לא נכון הדבר הזה. אני חושב שזאת הלימוד הכי נכונה אפילו בגיל צעיר, כדי להיכנס לקורסה ולהתחיל לקרוא ספר. אבל זה סיפור אחר לגמרי. עכשיו, אדון כאן,
ניפגש. אדון קם מעבר לזה, היא לא תוכנית אחת הרבה יותר מעניינת. התוכנית שלו היא, התוכנית הבאה, זה למעשה מעין עץ החלטות, אם זה יעלה כמובן, הילד פה, טוב, תחזלה, זה עץ החלטה, הילד נגיד נמצא לשיעור הזה, הוא עושה שיעור מצוים, אם הוא פותר 10 תרגילים בצורה נכונה, הוא מקבל מעין כוכבון קטן, ואומר לו, אתה יכול לעבור עכשיו, או אין או אין לה לפי הדבר הזה. אם אתה לא יודע, ילד יקר, תלחץ בבקשה על הקליק, ואני אביא לך את שיעור מספר 37, שהוא בדיוק מסביר לך איך לעשות את הדבר הזה. אז פה יש אלמנט כן אקטיבי מסוים, זה תרגילים רנדומיאליים שנוצרים כל הזמן, ודובר על זה. כרגע אי אפשר להשתמש בזה, שכרגע הוא מפנה את הכל לשיעורים באנגלית. כאשר יהיה לנו מספיק נבחר של שיעורים בעברית, אני יכול להגיד אדון קאם, תעשה לנו ברנצ'ינג, לא לאנגלית, אלא לעברית, אז אני אעשה את זה. אוקיי. בסדר, בסדר. ואז מה שקרה הוא, שהתחלנו לעבוד על זה, ואמרנו לעצמנו, אם יש לנו עכשיו בארץ, גם את כאן אקדמי, יש לנו גם את אני 10, ויש לנו דברים נוספים, בואו נעשה, וזה הצעתי לאיגוד האינטרנט, נעשה איזשהו פרויקט מקיף. וקראנו לפרויקט הזה, פרויקט נהרדיה. נהרדיה, מי שלא יודע, פעד השם נהר, שדה, נהרדיה, זאת אחת הישיבות החשובות בבבל, ששם נחתם התלמוד הבבלי, ולכן מקור ידע, אין ספק, זה המקום של נהרדיה, זה על תעלה שמקשרת בין שני, בין החידקל לבין הפרט. לכן פה יש מפה של עיראק. אני מצטער על זה, ושם נמצא. עכשיו הפרויקט, אני מדלג על שני השקפים הבאים, הפרויקט הוא מיועד לחלוטין לקוד חופשי, הוא יפעל לפי מתכונת של Creative Commons, אני יש לי פה סיפור מה זה Creative Commons ואני קופץ על זה, והמטרות היא לעשות מרכז חופשי ותוכן חופשי. ואנחנו הולכים לארח. אז קודם כל, האירוח שמתכוון באירוח, זאת אומרת שנקר, מארח את הדברים, יארח את הדברים הבאים על השרתים שלו. קודם כל, אנחנו כבר מארחים אתר התנסות במודל שקוראים לו מגניב, k12.shemkar.ac.il זה אתר של כל מי שרוצה להתנסות במודל, אבל אין לו כסף להתקין מודל או לקבל איזשהו הוסטינג, יכול לבוא אלינו, אנחנו בסדר גודל של שנה, נותנים לו אתר עם כל האופציות לשחק שם בפנים, עיריית חדרה התחילה ככה, מכללת קייפ באר שבע התחילה ככה, האולפנים בישראל עובדים ככה, אני לא הולך לשום פנים אופן להתחרות בחברות הוסטינג לזה פרנסתם, אבל שנה אחת של גירוי, זה מה שאנחנו יכולים לתת להם. אני 10, גם כאן אנחנו הודענו להם שאנחנו מוכנים להריח את הפורטל של מחשבי שנקר, הם יצאו נמצאים ביוטיוב, בענן, ואנחנו נריח אותם, ואתרים דומים, אם יפנו אלינו, נראה מה הם, אם טובים או לא טובים. אנחנו נריח את הפורטל של כאן, בעברית, מפני שהפורטל, אם זה ביוטיוב, ליוטיוב אין שום שיטת קטלוג מתקבלת על דעת, ופה אנחנו נעשה איזשהו קטלוג טוב. אנחנו מוכנים לארח במידה מסוימת קבצים שלא נמצאים בענן, של אותם מוסדות שאין להם מחשבים שלהם, שמאור יצביע להם בתור אדאפטר. למשל, אני הולך לקבל יחסית הרבה דיסקים, אוקיי? אז אל תשימו לי שם תמונות ענקיות, אבל נוכל לעשות משהו בזה. פורום לדיונים, ובגדול זה מעין פורטל של פורטלים. זאת אומרת, הרבה פוינטר. כולל גם דברים מסחריים, למה לא? תעשו מה שאתם רוצים. לכן הפרויקט הזה התחיל כפרויקט כאן, שמתחיל לרוץ כבר, ולכן אתמול אנחנו למעשה, אולי כבר אנשים כבר מתחילים את הרכב, אני לא הולך לארח דאטה. אני הולך גם לארח דאטה, אבל פה עם ביקורת מאוד גבוהה, משאין לי כמובן אינסופיות של דאטה. בסדר? אבל דאטה סבירה, אני יכול להתחיל לארח קצת, כן. קיבלנו מחשב די חביב, אנחנו יכולים להקדיש למטרה הזאת. זהו, זה מה שאני אספר. מי שרוצה להצטרף לדבר הזה, מוכן לתרגם ביולוגיה, כימיה, פיזיקה, היסטוריה אמריקאית, תכנסו לאתר של כאן, תחפשו למטה בהיסטוריה, יש לו הרצאה של בערך 20 דקות על פלישת נפוליאון למוסקבה, הרצאה מדהימה בטבעה, שבה הוא גם מציג מה שהוא וגם אני חושבים שזה מוצג הגרפי, טבלה הגרפית, המפה הגרפית הכי מדהימה שיש בעולם, על נייר אחד טבלה חמש ממדית, של גודל הצבא הזמני, איפה נלחם וכדומה. יוצא מהקלפת. האיש הזה פנטסטי.